תורה ותפילה. לכאורה אלו שני ערוצים נפרדים של עבודת השם. בלימוד תורה אנחנו משתמשים בשכל, ובתפילה ברגש. יש מצווה להתפלל ומצווה אחרת ללמוד תורה. אבל מה אם הם מתנגשים? ואיפה הם אולי מתחברים? פרקטית, אם יש לי שעה אחת פנויה ביום, ואני יכולה או ללמוד תורה או להתפלל, מה עדיף שאני אעשה? אוקיי, שניהם, אבל כדאי שאקצר בתפילה כדי להספיק ללמוד יותר תורה? האם זמן התפילה שלי הוא בזבוז של זמן לימוד תורה? וזה לא לגמרי שאלה תיאורטית. הרי תמיד יש לנו זמן מוגבל בחיים. אז צריך להחליט על היחס בין לימוד התורה לתפילה. אין כאן תשובה לגמרי חד משמעית. מסופר על רבי עקיבא שכשהיה מתפלל לבדו היה מעריך בתפילה. אם מישהו יצא מבית המדרש וחזר, היה רואה אותו בצד השני של בית המדרש מרוב קריאות והשתחוויות. זה כנראה לקח זמן. בדומה לכך, אמר רבי יוחנן, ולוואי שהתפלל אדם כל היום כולו. אבל מהצד השני של הקשת אפשר למצוא אמירה חדה מאוד של רבא על רב המנונה, שהיה מעריך בתפילה ואמר לו, מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה? תפילה היא בקשה על מה שאני צריך עכשיו, חיי שעה, ואילו לימוד תורה עוסק בעניינים הקשורים לחיי עולם. אז אם כן, חבל על זמן התפילה, צריך ללכת ללמוד. הרב קוק מסביר, זה תלוי באדם או בתקופה מסוימת של חייו. אנחנו לא נכניס ראשנו בין הגדולים האלה, וגם אם נהיה כנים, גם ככה זו לא הדילמה שלנו בדרך כלל. הדילמות שלנו יותר מרוכזות בחיי שעה כמו חדשות, פייסבוק או אינסטגרם, תלוי בגיל. ואז אין דילמה. מה שכן מעניין לבחון יהיה, איך בכל זאת שני הערוצים השונים האלה בעבודת השם כן מתחברים. באיגרת הרמב"ן, מכתב שהרמב"ן כתב לבנו, ובה צוואה רוחנית, הוא כתב בין היתר את הדברים הבאים. וכאשר תקום מן הספר, תחפש באשר למדת, אם יש בו דבר שתוכל לקיימו. זו הוראה מעשית, שאומרת שאחרי לימוד התורה יש לחשוב איך התורה הזאת נוגעת לחיי, ומה ואיך אני יכול לקיים את מה שלמדתי עכשיו. זהו חיבור בין התורה לבין המעשה. רעיון דומה ניתן למצוא בכתבי רבי נחמן ורבי נתן, וכן הזהיר מאוד לעשות מהתורות תפילות. היינו שבכל מקום שילמד האדם יתחיל להסתכל על עצמו, כמה הוא רחוק מכל זה, על ידי מעשיו הרעים, וישפוך על ידי זה את ליבו לפניו יתברך, וישפרש על ידי זה את נגעי לבבו ומחובי נפשו באותה העת מכל מה שעובר עליו. לעשות מהתורות תפילות. למדת משהו בתורה? כרגע אתה רחוק מקיומו של הדבר הזה? אפשר וצריך להתפלל על זה. יש כאן חיבור של שני הערוצים, השכל, התורה והרגש, התפילה, לכדי עבודת השם שלמה יותר שלי כאדם. בעצם, כשחושבים על זה, החיבור הזה מתחיל עוד לפני לימוד התורה. ברכות התורה הנאמרות לפני לימוד התורה, הן גם סוג של תפילה המחברת אותנו לתורה, שנהיה אנחנו וצאצאינו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. אנחנו מבקשים שהתורה שנלמד לא תהיה אישית בלבד, אלא תשפיע דורות קדימה. שהלימוד שלנו לא יהיה למען מטרות חיצוניות, אלא לשמה. שהתורה שאלמד בשכל תהיה גם ערבה לי בפה, ברגש. אנחנו מבקשים גם ליהנות מלימוד התורה שנלמד עוד רגע. אז כנראה שזה המתכון הכי טוב, לכרוך את לימוד התורה שלנו בתפילה לפניה ותפילה אחריה. כנראה שזה יביא לנו סייעתא דשמיא בלימוד וגם במעשה. כך מתברר שלימוד התורה והתפילה משתלבות יחד לכדי עבודת השם שלמה יותר. תתפללו על זה.